במקום לעשות טיפול כימי, יש אופציה לעשות טיפול מושלם, פילינג ילומים. פילינג ילומים זה ניקוי עור, מוציא את כל הנגבוביות, כל השומן שיתר, עושה גירוי קולגן שיש בעזרת הוואקום, ידיד שיש במכשיר הזה. הטיפול הזה מתאים לאנשים שפוסט-אקנה, לפני מזותרפיה, לפני כל ההזרקות, עור יותר נקי, עור יותר בוער, ואין תופעות לוואי כמו אחרי טיפול כימי, שתמיד יש אדמומיות, איזה קליפות. פה כל הקליפות כבר יוצאת יחד עם מכשיר. תעשו את זה טיפול, תעשו את זה גם בחורף, תעשו את זה גם בקיץ, שמש לא מפריע. ממש כל השומן אנחנו מוצאים. וואו. מוצאים.